אני פה שנתיים בשוק הזה, מאוד מרוצה. מרוצה מהכל. מרוצה מה... קודם כל מהצוות של העובדים פה. יש לי גם חברים בדיור מוגן שונים, אחרים. אני יודע מה קורה שם. פה הצוות זה משהו, אני אומר פיפס, מיד מסדרים, מיד עושים. יותר מזה, אני בא מהסופרמרקט עם סעד, עובר ופוגש אחת המנקות, ואפילו לא המנקה שנקה את הדירה שלי פה. אתה רוצה שאני אעזור לך? לוקחת, בשבילי זה כבד, היא לוקחת, עוזרת, משהו יצא. משהו. ותמיד בחיוך ובנימוס, מה שלומך, מה ככה, מה זה. המיקום של הבית, של הבניין, מצוין. הוא גם מאוד מרכזי. יש פה מסביב כל מה שצריך. גם מרחק הליכה ברגל למרכז הכרמל, מסעדות, בתי קפה, סופרמרקט. כל מה שצריך. גם מרכזי וגם שקט מצד שני. זה נדיר שזה יהיה גם מרכזי וגם שקט. כאן זה ככה, עם הפארק על ידו, הדיירים עצמם גם מאוד, ככה מאוד מרגיש משפחתי עם הדיירים, ואני מרוצה מאוד מהדירה, ואת זה אתם יכולים לראות בעצמכם.